אני רואה את התמונות, כמה רון מזכיר לי באמת את יהודה, באמת מזכיר לי מאוד. נחישות, עיניים של נחישות, הנחישות הזאת באה בתקופה יותר מאוחרת בישיבה, שהוא למד, הוא למד באופן רציני. אני זוכר שהחבר'ה ככה היינו נפגשים פה בשבתות, אני הייתי ככה אחרי שבועיים ככה, הייתי מרגיש את עצמי שבועיים, הייתי בישיבה, הוא היה בעילה. מגיע אחת בחודש, לא מוותר לעצמו. הנחישות, הנחישות בעיניים, דבר שהוביל אותו כל הזמן, כל מקום. בהזדמנות זו אני רוצה להודות גם לאשר הירשברג וגם לרבי גליקשטיין, שידבר איתנו עכשיו על סוד החיבור של יחיד והיחד. לקומה הנמוכה של יהודה. בגיל צעיר אהבתי מאוד להשתמש פה ביער, משפחה בשחת 25. ואחד מהעניינים זה היה לטפס על עצים. יהודה היה מוכשר בזה מאוד, למרות שהוא היה לכאורה נמוך, היה לו יותר קשה להגיע לענפים, אבל איכשהו בצורה כזו או אחרת, הוא היה נדבק לעץ, ופשוט מטפס. בשביל להביא את הפניונסים. מכל האהבה הגדולה של יהודה לטיולים, הוא היה מטייל באמת הרבה בכל הארץ, זה לא גרם ממנו בנחישות גם בלימודים. הוא תמיד מאוד בלימודים, תמיד הוביל גם בלימודים. באמת, הנחישות הזאת בכל המוקדים. אני רוצה לספר עוד סיפור אחד שנזכרתי בו אתמול. אחרי שהוא סיים את ישיבת הצעירים, הוא עבר לישיבת עטרת כהנים, ושם, אתה יודע, הם מצליחים שם להרעיל את החבר'ה על הצבא. הוא למד מאוד מאוד ברצינות, אמרנו שהוא היה מאוד מאוד רציני. כשהוא התחיל משהו ועשה אותו, הוא עשה אותו מאוד מאוד ברצינות. התקופה ממש אז, בין הזמנים, לפני... ממש בתקופה הזאת, מוצאי שבת אחד אנחנו עושים שלושה חבר'ה לעין מבוע. זה היה ככה, כמה שבועות לפני גיבוש, שהיה לו גיבוש לצנחנים, הוא אמר על. ישבנו בעין מבוע, הכנו קפה, ישבנו ככה, שמנו את המגזית על איזה כזה מדרגה, אנחנו ישבנו מתחת למדרגה. איכשהו מישהו דחף עם היד את ה... המגזין, הקפה נשפך, ונשפך ליהודה, יהודה ל... על הגב. אגב, מי שהקראת אותה, הדבר הראשון שהוא רוצה, זה היה איי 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 איי, היה לו כזה איי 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 כזה, זה היה משהו גם קבוע, איי איי איי, ואז הוא צעק שש, שבע פעמים את אותו משפט, שימו לב למשפט, זה בא מהר, הלך קיבוץ צנחנים, זה מה שעבר לו בראש. בן אדם מקביעות, נסענו ישר אחרי זה לטרם, אבל הוצג שש-שבע פעמים הלך קיבוץ צנחנים. לא העניין אותו במהלך הקביעות, רק על קיבוץ צנחנים. עד שהגענו לטרם, הרופא שאל מה נשפך, אמרנו קפה, אז הוא אמר רק קפה, פשוט אמר לו קפה והל. אבל באמת הוא פחד מאוד שזה יערוס את הקיבוץ צנחנים, רק היה בו את הקיבוץ צנחנים. גם הוא הפסיק באמצע, ראו את הנחישות הגדולה, הוא היה עם חום גבוה. פלוט שהולך לקיבוץ צנחנים, הקיא והיה בהתייבשות, הוא הפסיק באמצע, היה בטוח שלא קיבלו אותו, אבל כנראה גם שם הם ראו את העיניים, ראו את הנחישות, ואחרי שלושה שבועות זה מאוד הפתיע גם אותו, הוא קיבל מכתב שהוא התקבל בצנחנים, עבר את הגיבוש, התקבל, ומאוד שמח מהדבר הזה. אנחנו עכשיו עוברים לקטע ויזואלי, בילה מדברת מיום הזיכרון, לפני שנתיים אני חושב.